אתה סוג ב'. הוא לא חולה, הוא סתם עצלן. תצא מהביקי. את לא נראית חולת נפש. תדע אותו, אדם. תיזהר ממנו, נראה לי מסוכן. שלחו אותו לברבנים. אתה פסיכופת. משוגע. חולה נפש. אני לא סטיגמה, אני ורד. אני לא סטיגמה, אני אומן. אני צייר, אני מתמודד. סטיגמה? עזבו אותי מהשטויות האלו. אני לא סטיגמה, אני במאית קולנוע בטלוויזיה. אני לא סטיגמה, אני דודי. גם אם הקול שלי חלש ויש רוח, אולי תצליחו לשמוע. קוראים לי אורנה.